השם, שלא הם לחמו די כלום, הכל יהיה טוב. אני לא ציוני, אני יהודי. יהודי. לא סיון. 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 אני יהוד, לא סיון. אני רוצה להיות יהודי כמו פעם, כמו לפני 150 שנה, שחיו פה בשלום, בשמחה. שכל הפלסטינים יחזרו לפה. כולם יחזרו לכל המקומות, לתל אביב, הכל שייך לכם. אני אנחנו אומרים לכולם, הכל שייך לכם. שלום, דן. ביי. תראה להם.